שהוא מורכב מהאני של האדם. גם הרצון עצמו הוא ישות מורכבת. ממה מורכב הרצון? כן. מורכב מהאני של האדם בצירוף ערך הרצון של האדם. כי האדם כי הרצון הוא מורכב מורכב מהאני של האדם בצירוף ערך הרצון של האדם. כי האדם יכול לרצות, אבל הוא יכול גם לא לרצות, אלא להרגיש, לחשוב, לשמוע וכיוצא בזה צורות שונות, שהן אינן רצון. וקיומו של האני של האדם הוא מחויב ביחס לקיומו של הרצון של האדם, שהוא רק אפשרי בלבד. כי אפשרי שיהיה אני בלי שום רצון כלל. אבל בלי אני אין שום רצון כלל. אבל מה שאמרנו... אני אביא לכם. מה שאמרנו, תסבירי. השלישייה הזאת? כן, כל אחד יכול להיות כאן בלי האחרים. תסבירי. הרצון עצמו הוא... למרות שיש פה עוד פסקה, בואי תקריא עוד פסקה. והמהות... והמהות היא האני, והצורה היא הרצון, שגם הוא מהות של הצורה הסופית של הרצון. שהוא עצמו המהות של הפעולה הממשית להשגת הרצון וכולי. ועל האדם לחקור את מהות האני שלו כדי להבין את הרצון שלו. ובלי שהאדם יבין את האני עצמו, הוא לא יבין את הרצון, ולא את צורת הרצון, ולא את התוצאה של צורת הרצון. יפה, תסבירי. שבעצם כדי להבין בכלל את הרצון, האדם חייב להבין מה זה אני. כן, אבל למה? כי מה הסברנו? בגלל שזה אני, זה המהות, אני רוצה. מחויב ביחס ל... אני מחויב ביחס לרצון, כי יכול להיות... ביחס לאני רוצה. כן. למה אני מדייק? כי הרוצה יכול להיות כאן בבלעדיי. אבל אני רוצה, זה אפשרי ביחס לאני. נכון. יכול להיות שיש רצון בלעדיי. נכון. רק ביחס לאני רוצה, האני הוא המחויב והאני רוצה הוא האפשרי. זה נכון. תסביר. ביחס לצורה הרצון מחויב, וביחס לאני רוצה, לא, אני רוצה משהו... יכול להיות אני ויכול להיות רוצה, הם לא תלויים דבר בדבר. אבל ביחס לאני רוצה, אז האני מחויב ביחס לאני רוצה. אתה לוקח את האני רוצה, לפרק אותו לשתיים. הרצון שלי, אפשר לפרק אותו לשתיים, לאני שרוצה אותו. ואני... אם לא הייתי אני, אז לא הייתי מי שרוצה. אם לא היה אני, לא היה אני שרוצה. לא היה אני שרוצה. אבל אדם יכול להיות אני שלא רוצה. שחושב, שעושה, לא חייב לרצות. לכן. אבל תסבירי עוד משהו, מה שכתבתי פה, שהמהות זה האני והצורה זה הרצון, שכל דבר הוא מהות וצורה. תסבירי את זה. האני הוא גם מהות. של ה... של הקיום. לא, האני הוא המהות והצורה היא רצון. זה גם מהות. רגע, שנייה, שנייה. האני זה המהות. כן. ביחס לרצון שהוא הצורה. אבל גם הרצון כרצון גם הוא מהות. לצורה. הסופית של הרצון. כן. ופה הוספתי עוד דבר שגם הרצון הסופי, גם הרצון לאכול, הוא המהות של העשייה שאתה עושה בסוף. מה זאת אומרת עשייה שלו? נגיד, אתה אוכל דווקא זה ולא זה, אז אתה יכול להגיד, טוב, יש לי רצון שזה המהות, ועכשיו יש לו צורה שזה רצון לאכול. עכשיו, רצון לאכול הוא המהות של הרצון לאכול ביסלי. והרצון לאכול ביסלי הוא המהות של זה שאתה אוכל את הביסלי. כי אתה יכול לרצות לאכול ביסלי בלי לאכול, ואתה יכול לרצות זה עם לאכול. נכון? נגיד, בן אדם אוכל לחם. דוגמה, עכשיו, בסוף הוא אוכל לחם, אבל למה הוא אוכל לחם? כי הוא רוצה לאכול לחם. עכשיו, הוא יכול לרצות לאכול לחם ולא לאכול לחם, הוא יכול לרצות לאכול לחם וכן לאכול לחם. זאת אומרת שאכילת הלחם היא הצורה האפשרית, אבל הרצון לאכול לחם הוא המחויב. כאילו, אתה יכול לרצות בלי לאכול, אבל אם לא היית רוצה לאכול, בכלל לא היית אוכל. עכשיו, ופנימה יותר. בקיצור, זה מפרקים כל דבר, כן? זה לא ברור. רגע, מהות היא תמיד בצד. מה זמן? שאלה בוא נחלה. לך זה לא ברור, מה איתך? לא הבנתי על המהות. כל פעם המהות היא כאילו... כל דבר הוא גם צורה וגם מהות. שאלה מה... לדוגמה, נגיד שאת מדברת על פלאפון,
למה, כאילו השאלה מה קורה בסוף, נגיד בן אדם אוכל לחם, אז הדבר הסופי הוא שהוא אוכל לחם, זה הצורה הסופית, מה המהות שלו? שהוא אוכל משהו. מה המהות שלו? שהוא רוצה לאכול משהו. מה המהות שלו? שהוא רוצה. מה המהות שלו? שהוא קיים. שהוא קיים. תסבירו, תסבירו. אז גם מה? כן. אז גם מה? אני הוא בעצם צורה של מהות אחרת. יפה. נכון. עד שתגיעי לראשון. כן. הבנת? תסבירי. לא הבנתי. מה כן הבנת? שגם המהות וגם הצורה. זאת אומרת, המהות והצורה זה אותו דבר. מה? שהבנתי. את הבנת שלפעמים המהות היא גם צורה, לפעמים הצורה היא גם מהות. כן. יפה. זה שאלה מה שאת אמרת, אבל בואי תני דוגמה. לדוגמה? בפשיטות, בואי נלך בשביל הפשיטות, אוקיי? בפשיטות. אני רוצה... במקום לשאול למה אני רוצה לאכול משהו מסוים ולא אחרת, תשאל למה אני בכלל רוצה. במקום לשאול למה אני רוצה, תשאל למה אני קיים. הבנת? אבל אין פוקה למהות. יש אפשרי למחויב. אפשרי שתרצי משהו. רגע, סליחה, המחויב זה המהות הכוונה? תמיד. כן, המחויב הוא משהו המהות. ביחס. זה תמיד ביחס. ביחס. בקיצור מגיע השאלה למה אני קיים. נכון. כי גם הקיום תלוי במשהו, גם לגבי משהו אפשרי. כי גם הקיום, אין, חכו, לא יודע, לא לקפוץ, לא יודע מה. אז אם אני רוצה משהו, רק רציתי להראות לכם שזה היררכיה. כן, מה? אז אם אני רוצה משהו ולא משהו אחר, כל השאלה הזאת היא תלויה בקיום שלי. השאלה שאני צריכה לשאול זה למה אני רוצה. במקום לשאול למה אני רוצה, למה אני קיימת. ואז אם אני אבין למה אני קיימת, תשאלי האם... אז אחר כך, חכי. לא, יאמר, אם תביני. אם תביני למה את קיימת, יש שתי אפשרויות. או שאחר כך תצטרכי עדיין לשאול, טוב, הבנתי למה אני קיימת, אבל למה אני רוצה, או שלא. אני אומר לך שלא. אם תביני את הראשון, את לא צריכה לשאול יותר את השאר. כי יכול להיות שאני אבין את הראשון, אני אבין למה אני קיימת, אז אני אשאל למה אני רוצה. ולמה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל אני מגלה לך שאם תביני את הראשון, סיימת את הסיפור. את הבנת? עכשיו, אינסטינקטיבית, תבינו משהו, אינסטינקטיבית שבן אדם רע לו, הוא אומר, למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה, אבל לא צריך לשאול, למה אני קיים? עכשיו, כי אתה מוכן, ולמה בן אדם לא שואל למה אני קיים, נו עוד פעם, מה הסברנו קודם? כי זה ישר מה הם עוד מעלים אותו, זה יותר קרוב להעלים אותך מפה. מעיין. בן אדם הולך נגיד לעשות סדנאות, נגיד, למה אני כועס? איך לחזק את הביטחון הזה? כל מיני נושאים כאלה שהם חיצוניים. למה אני ביישן? למה אני רוצה ככה ולא רוצה ככה? דוגמה. אבל היצר אומר לך, אין בעיה, תבדוק מה שאתה רוצה. כך, תשקיע, תפתח את עצמך אישיות, מה שאתה רוצה. אבל תבדוק למה אתה קיים. מה התשובה למה אני קיים? אין תשובה. סתם. עוד לא קראנו, חכים. יש תשובה בספר. לא, אנחנו עוברים מסודר, אנחנו עוברים מסודר, אני רק רוצה להמחיש.